להצגות שלנו כדאי מאוד להגיע מספר פעמים. חזרתיות זה סופר סופר חשוב בגיל הרך. כמו שילד קורא סיפור, או מקריאים לו, ההורים שלו מקריאים לו סיפור, ואז הוא מבקש את אותו סיפור לילה אחרי לילה. זה לא סתם ככה. הם כל פעם מקבלים אפשרות לגלות עוד משהו חדש, או להעמיק במשהו שהם לא העמיקו בו בפעם הקודמת. כל פעם הם מקבלים את החוויה הזאת אחרת, כל פעם החוויה של הקטנטנים מתעצמת. ככל שהם מכירים יותר את הדמויות, ואיזו דמות תהיה, איזה חבר יגיע אליהם שוב, ככה הם מקבלים את החוויה הרבה יותר עוצמתית והרבה יותר כיפית, והם יכולים ליהנות הרבה יותר. אז חזרתיות זה מושלם. וגם הילדים גדלים, כבר לא מתביישים כל כך, ופוגשים את החבר, ומסתכלים על הילד של האדם, והם מתפתחים. הם פשוט, אתה רואה איך הם מתפתחים, לא בפערי הזמן, אפילו בזמן ההצגה, הם בודקים את הגבולות של עצמם כל פעם. גם בזמן ההצגה, וגם מהצגה להצגה הבאה. אנחנו גם רואות את הפער, הרבה פעמים באים אלינו באמת. אותם ילדים מגיעים לאותן הצגות, ואנחנו רואים את השלבים בהתפתחות. זה מגניב וזה מרגש אותנו כל פעם מחדש.